Bu bu tür Favorim, mon בשפה האשכנזית לשון פרק הוא. בכל מאפייה כאן בארץ אשכנז אפשר לראות מון טאשן והם כיסני פרק, מאפה מתוק. עכשיו אחינו האשכנזים היהודים, זה היה נשמע להם דומה למון טאשן, הומון טאשן. מכאן באה המילה אומן טאשן. ועשו את זה לכבוד פורים וכביכול אוזני המן, כיסני המן. הבנת אותי? שלום עליכם, אסלאמו עליכום, זדרסטוויטי דרוזיה, אתם סופים במתכונים מאלף עד תו. מאחורי המסלימה נמצאת היפה מהודו ועד כוש, מהרנגזינה בזעדה. שלום. ואנוכי הקטן והשעיר מקס מלכיאל. חברים יקרים, היום אנחנו נעשה בעזרת השם ומנטשם נוסח גלותי, כמו שהסבתות היו מכינות פעם מבסיק שמרים. יאללה. בשביל זה ניקח ככה נעשה בקטנה. 300 גרמים של קמח. שמים פה קצת מלח, טיפה, שיהיה קצת מלח. נשים פה ככה כף קדושה ועוד קצת סוכר. שתי כפיות שמרים. בשא אחת, בשא תרנגולות. כפותיים או שלוש של שמן צמחי, אני שם שמן זית. ו-120 גרמים של מים רגילים מן הברז. חברים, הכלל הוא, אנחנו עושים בסק 60% הידרציה. כל הנוזלים ביחד צריכים להיות 60% מהקמח. סבבה, ילדשקי, ולשים בסק כרגיל. העניין הוא, חברותי וחברי יקרים, מפז שפעם בגלות, לרוב, לא היו עושים, ומי שנולד בחול, גדל, ראה איך חוגגים פורים אחינו האשכנזיים, יודע בוודאי שבדרך כלל לא עשו אוזני המן, זה לא היה עוגייה. זה היה משהו כמו הבצק שלו, היה בצק שמרים, כמו רוגלך. והיום בארץ ישראל יש אנשים יתגעגעו לאומנטשן של הסבתות, לכן החלטנו לעשות את המקום. זהו חברים, זה הבצק. עכשיו אנחנו שמים אותו. טיפה שמן כדי שלא יתייבש. ככה מכסים ונותנים לנוח שעה או שעה וחצי, תלוי כמה זמן יש לכם. מידה אחת של פרק, חברים, מידה אחת, יעני כוס, כוסית, דלי, חבית, לא משנה, מידה אחת. אנחנו, יש אנשים ישטפו אותו כשטוף אדם את האורז, אבל אני אינני שוטף. על מידה אחת של פרק אנחנו נוסיף שתי מידות מים. אחת, שתיים. ונבשל את זה. חברים, כאשר רתח נבשל את הפרק כרבע שעה עד 20 דקות על אש בינונית, נערבב מדי פעם. חברים, התאדו רוב המים, אתם רואים? אנחנו מכבים את האש, מכסים ונותנים לו לנוח ככה 10 דקות, רבע שעה. עכשיו בעודו חם מוסיפים סוכר, אבל אני הולך כבר לטחון הכל, אז אוסיף את הסוכר במייג'י מיקס. כף שטוחה של סוכר, לא רוצה הרבה סוכר כי יהיו גם סימוקים. סימוקים לקחתי משהו כזה ככה, כמות כזאת, אבל השריתי אותם במים, לא יודע, שעה, שעתיים, כמה זמן שיש. אני רוצה להוסיף קצת ונילה, נראה לי מתאים, לא חובה. הבסק. חברים, בערך עובי כזה, לדעתי, סבבה. בשר טרופה.
תנור מחומם מראש על 180 דרגות, אופים עד שהאומנטשן יהיו יפים. חברים, אלה האומנטשן. אפשר לשים קצת פודרה, אבקת סוכר. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון וקר, כן יהיה לנו. מה רצינו לספר לכם היום, תודה רבה שהייתם עמנו, תודה שצפיתם, ונתראה בסרט הבא. יאללה, שלום.